היי, אני עידית מעידיתוש מתכונים מומלצים. אני רוצה לשתף אתכם היום במתכון מדהים של עוגת מייפל. הכל ירבוב בקערה אחת. היא עוגה ממש טובה. היא מזכירה טעם של בקלאווה. ממש טעימה. בואו נתחיל. אני מתחילה עם 1.5 כוס סוכר. כוס וחצי קמח תופח. אני כמובן אנפה אותו. כוס וחצי קמח, כמו שאמרתי, תופח. אני מערבבת מעט את הקמח עם הסוכר. אני אוהבת לאחד לפני כן. אני מוסיפה סוכר וניל אחד. ארבע ביצים שלמות. וגביע שמנת חמוצה. כוס שמן, ואני מערבבת. אני אוהבת לערבב עם מטרפה, אז ככה הם גושים. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף לערוץ שלי ביוטיוב. אם יש שאלות, תכתבו לי בתגובות, אני אשמח לענות. יש גם קישור למתכון, לאתר שלי, ואני אשמח שתצטרפו. אני שופכת אותה לשתי תבניות עם גלישקי. שפכתי את הבלילה על התבניות. אני מפזרת קינמון בעדינות. אני מפזרת אגוזי מלך גרוסים. אני מכניסה אותה לאפייה על 180 מעלות. המייפל הוא בשלב הסופי, אז חכו להפתעה. אוקיי, העוגות יצאו מהתנור, הם היו 35 דקות על 180 מעלות. הצטרפו אליי לערוץ, תעשו לייק. ועכשיו הגענו לקטע הכיפי. אני מפזרת עליהם את המייפל בנדיבות. אנחנו מפזרים את המייפל איך שהעוגות יוצאות מהתנור חמות, בנדיבות כמו שאתם רואים, ונותנים למייפל להיספג, לא לחתוך אותם כשהם חמות. מומלץ לחכות בסינון קל בטמפרטורת החדר ולחכות.